שוב, אנחנו רואים הרבה שילובים של המון דברים חדשים. העולם הפונקציונלי נכנס לתוך העולם האירובי, העולם הטכנולוגי נכנס לתוך העולם האירובי האינטראקטיבי, דברים מאוד מגניבים, מאוד יפים. הרבה צבע, הרבה עניין, הרבה טכנולוגיה, ממשקים נורא חווייתיים שבשמים דגש על פאן. בירה באמצע התערוכה. פאן, זה מילת המפתח. פאן, אקספיריאנס, חוויה, אנשים חייבים לחוות, שיהיה להם צבע נעים בעיניים, שיהיה להם אינטראקטיביות, יהיה להם טכנולוגיה שווה, וזה בעצם הרעיון. This is all about. Take a look. אחד הדברים החשובים ביותר לכל בעל עסק בתחום הכושר, אם הוא בעלים של חדר כושר, סטודיו או מאמן כושר אפילו אישי, חייב להתמקד על, אחד זה יצירת פאן, עניין, אינטרסטינג וחדשנות. ברגע שיש לך פאן, יש כיף, אנשים רוצים להתמיד, יש עניין, יש אינטרסטינג, אנשים רוצים להתמיד ולבוא לעוד שיעור ולעוד שיעור ולעוד אימון. והדבר השלישי והאחרון זה בעצם החדשנות. המפתח להצלחה של כל עסק זה שילוב של שיווק וחדשנות. חדשנות זה אחד מהם, חדשנות זה בעצם כל הדברים החדשים שנכנסים. העולם האינטראקטיבי, העולם הטכנולוגי, זה פאקינג חדשנות. Woo!